צהריים טובים, ואני רוצה להודות בשם הורי אלו"ט לכל אחד ואחת שהגיעו לפה, ולאחל לכם בהזדמנות הזאת חג שמח ומלא אור, וגם קצת ניסים לא יזיקו בדרך. אני רוצה להקריא לכם קטע שכתבתי, שפורסם בעיתון שבו אני חברת מערכת ישראל היום, ובו אני מנסה לתאר, ולו במעט, כי רק עלילה היא שלי, לספר ידעתי, מה זה לגדל ילד אוטיסט. אילי שלי אוטיסט, הבן שלי. בני בכורי בן ה-13, יפה מאין כמוהו. ואיך אני סולדת מקלישאות שמצדיקות את קיומן. לא, הוא לא מדבר. אף מילה. לא קורא לי אמא, לא מתקשר לחבר לקבוע איתו לחוג כדורסל, לא מספר לאבא מי לעג לו היום, לא מחשב כמה אורחים יגיעו למסיבת בר המצווה, לא מתמכר לשמינייה, או להישרדות, או למשחקי הפלייסטיישן והווי, שבני 13 מתמכרים עליהם. אין לי בעיה עם ילדים, אני מגדלת 4 כאלה, הרביעית שלי נולדה זה אך לפני 3 חודשים. אבל ילדים בני 13, חיוניים, קולניים, שמתגודדים בקניון, מרגישים כאילו רק הם קיימים בעולם, מתיחים בפניי בכל פעם את טרגדיית חיי. קשה לי עם הגיל הזה. בשנה הבאה היה לי קשה עם בני ה-14. וככה, בכל שנה, אין שום מנוס מלהתמודד עם מה שהיה צריך להיות, ובעיקר עם מה שאין. כי הבן שלי אוטיסט. ממוקם בקלאסיקה של הסקאלה, בלי הנחות בדיאגנוזה, בלי ורוד בפרוגנוזה. וכן, גם אני ראיתי את הסרט ב-BBC, גם אני צפיתי בדוקומנטרי בערוץ 8, איך התקשורת אוהבת כשמנצחים. ניצחון, אתם יודעים, הוא עניין פוטוגני, אבל בסיפור שלי יש מלחמה עקובה מדמעות ואין שום ניצחון. יש עצב תאומי שאינו מרפא, ולעולם לא ירפא. אילי שלי מאושר, בוודאות. החיוך היפה שלו לא מש מפניו כשהכל בסדר, ואם לא בסדר אני בדרך כלל יודעת למה. בדיוק כמו שידעתי מה מטריד אותו כשהיה בן יומו. הבנתי אותו ללא מילים כמו כל אמא. 13 שנים נקפו, הוא גבה וגדל. אני קונה לו בגדים רק בחנויות שמסתיימות במילה מן. 13 שנים, והדיאלוג בינינו נותר עדיין ללא מילים. רק חיוך מלא שיניים ומבט בוהה בנקודה אחת בתקרה ששנים אני מנסה לפצח, ואין לי תשובות. בבוקר, כשהוא יוצא להסעה לבית הספר המיוחד שלו, שנייה לפני שאני סוגרת את הדלת, אני תמיד קוראת לו בשמו. משחקת ברולטה מזוכיסטית משלי ומצפה למבט שלו. ישיר אליי מבט או לא? יחייך אליי או לא? אילי, אני קוראת לו, אמא אוהבת אותך. הוא מסתכל עליי ומחייך, ונוסע לו לדרכו. לחוות עוד יום שלעולם לא ידע איך הוא באמת עבר עליו, לראות מראות שלעולם לא ידע מהם, להרגיש, לשמוע, לצחוק, לכאוב, ואני לא ידע כלום בסוף היום. כמה מילים במחברת קשר לא אמורות לסכם יום בחייו של ילד בן 13. הרגע המזוקק הזה, כשאני מקבלת ממנו חיוך כל כך תקשורתי, כל כך אמיתי, נוגעת לא נוגעת, בבן שהיה צריך להיות לי, מבהיר לי בכל בוקר מחדש. אני לא אמא שכולה, אבל אני אמא אבודה. עבד לי הבן שהיה צריך להיות לי. עבד לי עתידו ועבדו לי חלומותיו. ככה, בלי להזהיר, בלי להכשיר, בטח ובטח בלי להבהיר. בשיעור על מכת בכורות, כשהמחנכת של אחיו של אילי בן ה-11 ביקשה למנות את הילדים הבכורים בכיתה, הוא הצביע, כי אמא, בעצם אני מתנהג כמו הבכור, לא? חיפש לגיטימציה למעשיו. בלי לשוחח על זה, בלי לבקש ממנו, מכורח הדינמיקה של משפחה שמשתדלת להישאר שפויה,
הוא נטל עליו את הבכורה. והנסיכה הקטנה, היא אינה מבינה למה אמא כל כך שמחה כשהיא נדבקת בכינים. אף אחד לא נתן על זה את הדעת, אבל כינים הם יצורים כל כך תקשורתיים, מקבצות בשמחה מראש אל ראש. ואילי, לצערי הרב, הוא מעולם לא נדבק בכינים. מעולם לא התקרב עד כדי. זהו, תודה שהקשבתם לי.